ואנחנו בעצם לוקחים חפיסה חדשה, אנחנו מקלפים לה את הסלוטייפ, לא בכיוון הרגיל, אלא דווקא מהצד השני, עד להסרתו המלאה. יש לנו שני חלקים שמהם מורכב הדיספנסר. החלק הראשון הוא הבסיס. יש לו שתי כנפיים גדולות חיצוניות אשר מושחלות לתוך פתח המגבונים. לאחר מכן מתלבש החלק העליון, אנחנו פותחים את החלק העליון, שמים אותו על הבסיס, עד להישמע הקליק, וזה הכל. הרעיון הוא בעצם של ממציא ישראלי, שנולד לו ילד בשעה טובה, וכשנולד לו הבן, הוא בעצם מצא את עצמו רוכש מרשתות השיווק חפיסות מגבונים. באיזשהו שלב הוא הבין שכל פעם הוא זורק את הדיספנסר לפח, ובזכות אותו דיספנסר פלסטיק שהמצאנו, אני יכול לקחת את הדיספנסר, להעביר אותו מחפיסה לחפיסה, לשים אותו בחפיסה של המגבונים שאני אוהב. אפשר להשתמש בכל סוגי המגבונים עם אותו דיספנסר. ובעצם ליהנות מכל העולמות. היתרון בשימוש בדיספנסר, קודם כל נוחות. אנחנו יכולים להשתמש במגבונים ביד אחת ולא נדרשות שתי ידיים. אם הילד באותו רגע כולו מלוכלך ותזזיתי ורוצה כרגע לתפוס מיליון ואחת דברים. מאוד מאוד נוח להשתמש עם הדיספנסר. פשוט לא, פותח, שולף ומוציא. אנחנו חוסכים המון כסף שאנחנו קונים את הדיספנסר באופן חד פעמי ויכולים להעביר אותו מחפיסת מגבונים אחת לאחרת. אנחנו בעצם מנצלים את החפיסה עד הסוף כי עם הדיספנסר המגבונים לא מתייבשים. בדיספנסר זה מאוד ברור אם הוא נסגר או לא. זה נשאר סטרילי. חפיסת מגבונים שלי לא דיספנסר, כשאני אמשוך, יכולים לצאת לי גם שלושה וארבעה במין שרוול כזה רץ, כשאני צריך רק אחד בפועל. מה שקורה, המגבונים מתייבשים, כי הדבק פשוט נחלש, מצטבר שם לכלוך. הדיספנסר הוא מחומר שנקרא פוליפרופילן, חומר מאוד מאוד עמיד, הוא מחזיק זמן רב, הוא מאוד מאוד גמיש, הוא יכול להחזיק אלפי פתיחות וסגירות של הדיספנסר מבלי להישבר. מוצר ידידותי לסביבה. אנחנו לעולם לא זורקים אותו לפח. המצאה נפלאה.